בין אזעקות למקלטים יש עדיין חיים. צריך לשלם חשבונות, ויש גם משכנתה למישהו. אני כבר מלפני כמה שנים בתקופת קורונה התחלתי לחשוב לעצמי שאני רוצה עוד מקור הכנסה. למה? כי זו הייתה תקופה של חוסר אונים. לא כולם חיוניים. יש אנשים שלא עובדים, שמוגבלים ולא באים לעבודה. אז אם לא באים לעבודה, ההכנסה ופרנסה תלויה בספק. דברים נוספים שאני חשבתי על לחפש מקור הכנסה כדי להיות יותר עצמאית. אני רוצה לטייל, אני רוצה לחוות את העולם דרך חלון של משרד שלי בעבודה. אני לא רוצה להיות מוגבלת לשעות בין 8 ל-5 או משמרות. אני רוצה, אם בא לי קצת לישון בבוקר, אני רוצה לאפשר לעצמי. אני לא רוצה לבקש חופש כשבא לי לצאת ולנסוע לאנשהו. אני רוצה לנוע, אני רוצה לטייל. אני רוצה לפגוש את הילדים שלי בצהריים כשהם באים, חוזרים מהמסגרת. כל הדברים האלה, עשיתי שיקולים וחיפשתי לעצמי משהו שגם ייתן לי את האפשרות ליצור עוד מקור הכנסה, כי כמו שאמרתי, שביעי קורונה, 7/10, עסקים קרסו, עסקים קטנים, גדולים קרסו, חוסר אונים, אי ודאות, גם פחד, זה פחד פיזי וגם פחד שכאילו איך להסתדר, איך לסגור את החודש. הבנתי שאי אפשר לסמוך רק על המשכורת. אז מה חשבתי לעצמי? כל הדברים האלה, אמרתי, אוקיי, יאללה, אני רוצה מקור הכנסה נוסף, אבל אני לא רוצה להיכנס ללוגיסטיקה, אני לא רוצה באמת לפתוח איזשהו עסק, אני לא רוצה לפתוח מספרה, או לעשות מניקור גם, לסיים קורס, או לפתוח חנות או מסעדה. בוא נגיד אם אני נכנסת עכשיו לחשבונות, כאילו לעשות שיקול דעת כלכלי, כדאיות, בדיקת כדאיות, לפתוח עסק. אוקיי? נגיד שנלך על דוגמה של מסעדה. לפתוח מסעדה, למצוא את השטח, לשלם שכירות, לשלם ארנונה, חשבונות, חשמל, גז, מים, לחפש צוות עובדים, אוקיי? לשלם להם משכורת, רווחה, ביטוח, השתלמות, פנסיה, לרכוש ציוד, לרכוש ריהוט, לחפש מקום שימשוך אנשים, שיש שם הרבה אנשים, שיהיו לי הרבה לקוחות, לשלם פרסום וקידום ושיווק, לשלם כשרות, נגיד סתם, אנחנו מדברים כרגע על מסעדה, להביא שף טוב, כן? כל זה הון תועפות, זה השקעה שאני לא יכולה להרשות לעצמי. אני צריכה משהו שגם ייתן לי, שההזדמנות הזאת תיתן לי זמינות, ניידות, גם אני אוהבת לתקשר עם אנשים, להוביל אנשים. מצד שני לא רוצה לוגיסטיקה, לא רוצה להשקיע יותר מדי. תקשיבו, חיפשתי, אחרי חיפושים של כמה שנים מצאתי משהו. אני מצאתי חברה. נכנסתי לאתר שאני יכולה לשלוח לכם את הקישור, זה נקרא ביזפורחו. שם אפשר לראות על כל מיני חברות מה אחוזי הנחה, מה אחוזי העמלות, כן, שחברה משלמת לפרטנרים, למפיצים, לסוכנים, אוקיי, מתוך הארגון, על העבודה שהם עושים, על התוצאות שהם מביאים. אמרתי, אני גם לא רוצה משהו שאני אצטרך, שיבקשו ממני השכלה מסוימת או ניסיון מסוים, אני רוצה משהו דף חלק, שילמדו אותי, שיתנו לי פלטפורמה, שיהיה הכי פשוט. מצאתי את זה. תקשיבו, מצאתי את זה. יש דבר כזה. בגלל שאני גם יועצת תזונה, ואני באה מתחום הבריאות, ואני מאוד מחוברת לזה, גם יש לי רצון גדול לעזור לאנשים, לתמוך וללוות ולתת ייעוץ שלי בתחום הבריאות, אז חיפשתי גם משהו שידבר אליי, שאני יכולה לקחת את זה, ושזה יהיה בשבילי גם משהו שגם יתחזק אותי, שאני יכולה להשקיע בעצמי קודם כל, ולעזור לאנשים. מצאתי, יש חברה שהיא משתמשת, שהיא מייצרת מוצרי בריאות, עם טכנולוגיה פורצת דרך, מאוד ייחודית.
מי שירצה לדעת פרטים אני אספר בהזדמנות או בסרטון הבא. עכשיו, מה שחשוב בשבילי, עוד פעם, בלי לוגיסטיקה, בלי ניסיון, לעבוד עם אנשים, זה עושה לי כיף. אני לא רוצה להשקיע יותר מדי כסף, אוקיי? ואני רוצה ניידות, אני רוצה חופש פעולה, חופש תנועה, אני רוצה לעשות את זה מכל מקום בעולם. עכשיו תקשיבו, אנחנו כרגע במלחמה, אני בישראל, אני כרגע נמצאת במקלט, אוקיי? אני לא יודעת איפה אתם נמצאים, אבל אני יודעת שיש אנשים שעוד מתקופת קורונה, או לפני, או אחרי 7/10, עברו למדינות אחרות, מכל מיני שיקולים, מכל מיני סיבות. יש גם כאלה שבוחרים את החיים, ליהנות מהחיים יותר, ולטייל עם המשפחה חצי שנה, או כמה חודשים טובים, או שנה. אז אם אתם בקטע של לחפש מקור פרנסה, או השלמת הכנסה, או משהו חלקי, או משהו מבוסס, משהו שאפשר להתפרנס כל המשפחה, אז אני מזמינה אתכם עוד היום לבדוק איתי את המידע, הנתונים, יש לי הרבה מידע לתת לכם, כדי שתבדקו האם זה מתאים לכם. אם אתם יודעים שפות כמוני, אני יודעת רוסית, עברית ואנגלית, אם אתם יודעים שפות, אז אתם ברוכים הבאים. כמו שאמרתי, אין צורך בשום ניסיון או השכלה מסוימת, אוקיי? או ידע מקדים, אין שום דבר. אם אתם תצטרפו לצוות שלי, אני מלמדת את השיטה, מה עושים, איך עושים. לא צריך כלום. הדבר היחידי שצריך זה רצון. ההשקעה היא מינימלית, וההשקעה היא בבריאות שלכם. אז אם זה נשמע לכם מעניין, אם אתם תרצו לשמוע עוד פרטים על ההזדמנות, לעשות את השיקולים שלכם ולבדוק את ההתאמה, אם זה מתאים לכם. מה שאמרתי, זה מתאים אם יש לכם דברים הכלים מינימליים שצריך, זה טלפון או מחשב או שתיהם, וחבילת אינטרנט כמובן, עדיף שהיא תהיה חבילה טובה, כדי לתקשר עם כל העולם, ורצון גדול ומוטיבציה. אני כרגע, אני יכולה להגיד לכם, אם אני נמצאת בזמן מלחמה, והמחשבות שלי לא על מלחמה, לא להיות בפחד, המחשבות שלי איך לבנות את העסק, איך למנף, וגם אחד הדברים שהיה מאוד קריטי בשבילי, למצוא משהו שאני גם מוכנה להשקיע ולהיות מתוגמלת, אבל גם ליצור מקור הכנסה פסיבי, שיהיה חלק מהחבילה. ויש כאן הזדמנות גם להוביל את צוות אנשים, גם לעשות את הכסף מתוך התוצאות, וגם להגיע למצב של הכנסה פסיבית. תקשיבו, אם אני בזמן המלחמה בין הזקות מסוגלת ועושה את זה ומצליחה מצוין, גם אתם יכולים, אם אתם במיוחד יושבים במקום יותר רגוע. אז את מי שזה נשמע מעניין, מי שזה ככה מהדהד ועושה אינטואיטיבית כדי לשאול שאלות, תפנו אליי. אני אשאיר את הוואטסאפ ואת הטלפון שלי מתחת לסרטון. נתראה ונשתמע. ביי. שיהיה לנו לכולנו ימים שקטים ובטוחים. ביי ביי.